כערך קובע היא יותר גבוהה מהרמה של כל מדינות אירופה. לא להפסיק. ארגוני הבטיחות בדרכים אומרים כי זו מכת מוות למלחמה בשכרות, שאסור להיות צלחנים, שצריך לקבוע רף של 0 אלכוהול בדם. יש לא מעט נהגים היום ששואלים את עצמם אם פסלו להם את הרישיון לחינם. אנשים הורשעו עד היום, אלפי אנשים הורשעו בכמויות נמוכות של 280, 300, 320, נשללו לתקופה של 2 איבדו מקום עבודה. יש שופטים שלא יקבלו את פסק הדין הזה מבחינה זאת שהם ינהלו משפט משלהם וכבר הודיעו שלא יקבלו אותו מהבחינה הזאת, ויש שופטים לא מעטים שאמרו שגם אם בית המשפט הזה יבטל את המכשיר הם ימשיכו להרשיע לפי המכשיר כמו שהוא. פסק הדין קובע גם כי זה לא יחול רטרואקטיבית. השאלה עכשיו אם שופטים אחרים ילכו בעקבותיהם, וצריך לציין כי גם עם הרף החדש יש לא מעט נהגים שטויים בכבישים.